אנחנו עובדי גן המדע במכון ויצמן. מכון ויצמן מסרב להכיר בזכות שלנו להתארגן כבר למעלה מ-112 ימים. לא נהיה מנוצלים, כל הכוח העובדים. לא נהיה מנוצלים, כל הכוח העובדים. לא נהיה מנוצלים, כל הכוח העובדים. ומאוד חשוב לו שאנחנו לא נתארגן עד לרמה כזאת שהוא מפעיל אלימות קשה נגדנו. אחד הפעילים מארגון העובדים כוח לעובדים נשברה רגלו, כרגע הוא מחכה לניתוח. אנחנו מנסים שההנהלה תתעשת ורק תיתן לנו מה שמגיע לנו, לא יותר ולא פחות. מתאגדים! כרגע ההנהלה מסרבת להידבר איתנו, מסרבת להכיר בזכות שלנו להתארגן, מסרבת שנעבוד, היא מתנה את המשך העבודה שלנו מזה 3 שבועות בזה שאנחנו נפסיק את המאבק שלנו. חלק מהתנאים שלנו כוללים עד עכשיו אי תשלום בזמן, חלק מהשכר שמשולם הוא רק על חלק משעות העבודה, יש שעות העבודה שלא משולמים עליהם. אנחנו רוצים להגיע להסכם עם ההנהלה שישים סוף לניצול הפוגעני הזה, אבל ההנהלה מסרבת בכל תוקף, אפילו על ידי שבירת עצמות של אנשים. אנחנו מבקשים מההנהלה, בבקשה שבו איתנו לדבר, העניין הזה יכול להסתיים עוד היום. גן המדע מנצלים בהתמדה! נסכם שתוך שעה אתם מסיימים את הדבר הזה והולכים, בסדר? מגפונים זה בניגוד לחוק. המשטרה ביקשה שנעבור כולנו לצד הזה. לא נהיה מנוצלות, כל הכוח לעובדות! לא נהיה מנוצלות, כל הכוח לעובדות! אנחנו מפגינים היום על הדבר הבסיסי ביותר. היכולת והזכות של עובדים להתארגן, להגן על הזכויות שלהם ולתבוע את הזכויות שלהם. מול הזכות הבסיסית הזו אנחנו נתקלים במכון ויצמן, גורם שהיה צריך להיות דוגמה ומופת להתנהגות מתקדמת, ובמקום זאת הוא מדגים איך אפשר לנסות לשבור את ההתארגנות, להילחם בה בכוח, באלימות, באטימות, ולא ננהל מסע ומתן כפי שצריך. לכן אנחנו באנו לכאן כדי לתמוך במאבק של העובדים כאן, אבל באנו גם כדי להעביר מסר שהוא רלוונטי למקומות נוספים. המאבק של העובדים על זכותם להתארגן יימשך, יתקדם, יתפתח ויצליח. כוח לעובדים, כוח להתארגנות העובדים.